אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סקירת קניות בגדים באינטרנט. זה בעצם אתר שקוראים לו One Item, שבטח התחלתם לאחרונה לשמוע עליו, כי הוא די מקובל באינטרנט בישראל. הבגדים שם בעיניי מאוד יפים, זה בול הטעם שלי, זה ממש כמו Forever 21, זה בערך הסטייל של זה, ופחות או יותר, לא להגזים. המחירים הם גם נורא סבירים, זה עד 100 שקלים, זה בדיוק כמו המחירים של H&M, של Forever 21, זה מחירים מאוד נוחים. הבגדים הם מאוד נשיים כאלה, אלגנטיים, חמודים. חוץ מזה יש גם טיפוח, אקססוריז, נעליים וכו' וכו' וכו', לא רק ביגוד. אז בעצם One Item אמרו לי, מיכל, למה שלא תבחרי כמה פריטים מהאתר שלנו ואנחנו נשלח לך אותם ואת בעצם תראי אותם ותגידי אם את אוהבת או אם את לא אוהבת. אז זה באופן כללי, סיפרתי לכם על האתר שתדעו אם אתם רוצים, כמובן בקופסת המידע למטה יהיה לכם את הכל, את כל הפרטים, את כל החפירות הידועות. אז הם שלחו לי את מה שהזמנתי בעצם. אני חייבת להגיד שכשהסתכלתי באתר, אז לכל בגד היה שם. כאילו בהתחלה זה היה חמוד, זה היה נחמד כזה, כל מיני שמות מתוקים כאלה, ככה הם קראו לבגדים, ואז לאט לאט שמתי לב שיש שמות שהם מוזרים ואפילו שמות ממש טיפשיים. אתם כבר תראו בהמשך למה אני מתכוונת. אז אני רואה שאין לזה חבילה, בגלל שזה בגדים רק. אז כן, זה בשקית אשפה. אני חייבת להגיד שהבחירה הייתה מאוד קשה, כי הכל שם היה יפה בעיניי, אבל גם הייתי צריכה להסתכל על המחירים וזה, לראות מה יוכל להספיק לי כי הם נתנו לי סכום מוגבל. אז הבנתם? טוב, אז אני רואה פה חולצה שהיא בשקית, בואו נפתח אותה. אז הנה החולצה. זה גופייה, נכון, זה גופייה. גופייה, זה בעצם ההדפס שלה, כמו שאתם רואים, הדפס מאוד מאוד נערי כזה. יש פה את מרלין מונרו, אני רואה. מאוד אהבתי את זה כזה, ומאחורה זה טיפה ארוך ומקדימה זה קצר, שזה לגמרי מגניב. פה הם בעצם שמו לי את הרשימה של כל הבגדים שהזמנתי, אז לגופייה הזאת נראה לי, המחיר המקורי שלה זה 89, אבל היה הנחות וזה, כי יש אצלם המון הנחות וקופונים ומבצעים ועיניי נעיניי נעיניי, וזה עלה 39 שקלים. אז כן, ועכשיו תקשיבו למה השם מוזר. קוראים לה גופיית הצלצול הגואל. סבבה, בהתחלה את אומרת, טוב, נחמד, ואז את ממשיכה הלאה, ואת רואה שיש פה עוד גופייה. לגופייה הזאת קוראים גופיית קנה לאוטו. וזה בצבע תכלת, וזה אותו סיפור, בהתחלה זה היה 89, ואז הורידו את זה ל-39. זאת גופייה מאוד חמודה עם שפמפם קטנטון, יותר נכון גדול, ולב, ושימו לב, זה לא ניטים, אבל כאילו זה מאוד, זה בולט כזה, מרגישים את זה. כאילו, הבנתם? כן. גם פה זה אותו דבר, אותו סיפור ארוך מאחורה, קצר מקדימה, ואז יש לנו פה שם מאוד מוזר לטייץ. טייץ, רואים לך את החריץ. אתם שמעתם נכון. אז זה בעצם טייץ מאוד מבריק, ויש לו פה חורים כאלה, שזה כאילו אמור להיות כזה רחוב, אופנת רחוב כזה מאוד מגניב. מאחורה זה לא מבריק, אבל מקדימה זה בטייץ הזה במקום 59 הוא עלה 39. והדבר האחרון זה בעצם טייץ אני הסנדק. וזה בעצם הטייץ הזה, בואו נפתח אותו. שזה טייץ ששמתי לב שבתקופה האחרונה הוא נהיה לגמרי באופנה. כל
הדפס הזה, הפרינט הזה. סוג של לא בוהימי, אבל שנטי בנטי כזה. כן, מאוד אהבתי את זה. אז אמרתי, אני חייבת שיהיה לי אותו. והטייץ הזה במקום 69, הוא עלה 29. וגם הם כותבים פה תוך כדי כל מיני, אם את רוצה להחזיר, אם היה איזשהו פשלה, בשלה, נה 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 נה. אז יש לזה כמובן חוקים שאת יכולה להזדקות או whatever, לא יודעת, תבזקו. בקיצור, אני חייבת להגיד שאני מאוד מרוצה מהבגדים. הם גם... אני חייבת להגיד שאני מאוד מרוצה. למה אני תמיד חייבת להגיד? זה לא כאילו אני חייבת. הבגדים נראים לי מאוד איכותיים, גם מרגישים אותם, ואני לגמרי ממליצה לכם ללכת ולהסתכל באתר עם הטעם שלי. זה גם הטעם שלכם, וזה גם הטעם של One Item, אז אנחנו אחים, לא, מיכל, תפסיקי, את לא מצחיקה. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי.